כשעם ישראל חזר מגלות בבל ובנו את בית המקדש השני, חכמי אותו הדור היו נקראים אנשי כנסת גדולה. ואנשי כנסת גדולה ראו את גודל היצרה של עבודה זרה, על כן בתפילה ובכוונות מיוחדות ביטלו את היצרה של עבודה זרה. אנחנו רואים בתהליך ההיסטורי שבשעה שהם ביטלו את היצרה של עבודה זרה, היצרה התחלף, קיבל מלבוש ולבוש חדש. אומרים חז"ל, מהו הלבוש החדש? זה החוכמה היוונית שהתחילה להתפשט אז בעולם, ולמעשה כל היסוד של החוכמות החיצוניות, יסודם ושורשם זה בחוכמת יוון. אז קמו הפילוסופים הראשונים של יוון, בשעה שחכמי ישראל ביטלו את היצרה של עבודה זרה. לאחר מכן, תוך קרוב ל-100 שנה, יוון הפכה להיות מעצמה מאוד גדולה בעולם, ורצתה שכל העולם יקבל את היסודות של החוכמה היוונית. פירוש הדבר, שהמלחמה כנגד היצרה של עבודה זרה קיבלה את הלבוש החדש, עם ישראל עכשיו צריך להתמודד עם החוכמה היוונית, החוכמה החיצונית. לנו לא אכפת מה הגויים לומדים, הם יכולים ללמוד מה שהם רוצים. בינתיים מתחילה להיות הבעיה, שמתחילים להכניס את החוכמה שלהם אלינו. מדוע? מכיוון שהתפקיד של עם ישראל זה לקיים כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. העבודה שלנו, תפקיד שלנו כעם, זה לגלות את המלכות ואת האמונה בקדוש ברוך הוא לכל העולם. לכן עם ישראל הוא אור לגויים, ואנחנו צריכים לגלות את זה. החוכמה היוונית שנכנסה לעם ישראל, הרחיקה מאוד מאוד את עם ישראל מדרך האמונה, ועל כך התעוררו החשמונאים במסירות נפש להחזיר את האמונה האמיתית בקדוש ברוך הוא. מכיוון שכוונתם וליבם היה מאוד נקי וטהור לקדוש ברוך הוא, על כן עשו להם ניסים מופלאים מאוד במלחמות כנגד היוונים, וכשחזרו לבית המקדש ופינו את ההריסות והדליקו את המנורה, אור גדול מאוד של קדושה ואור תורה ואמונה מאוד גדול בקע מהנרות האלה והאיר לכל נשמות ישראל, ולמעשה החזיר את עם ישראל למדרגתו ולמצבו של חיי תורה ואמונה בקדוש ברוך הוא. ומובא בספרים הקדושים שאנחנו מדליקים היום נרות חנוכה זכר לאותו הדלקה של הנס הגדול שהיה בזמן חנוכה, וממשיכים את אור התורה והאמונה כמו שהמשיכו החשמונאים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.